כמעט בכל רגע נתון אנחנו עובדים בצוות, בבית, בעבודה, תמיד מנסים לתפקד ביחד עם עוד מישהו, לפחות מישהו אחד נוסף. בדרך כלל ההתמודדות בצוות עוזרת לנו, אבל גם הרבה פעמים היא זאת שמהווה פתחים לבעיות, למאבקי שליטה. שלום לדוקטור אורה גולן. שלום. אז מה הסוד עבודת צוות המוצלחת? אוקיי. הסוד של עבודת צוות המוצלחת זה כשאנשים באמת מצליחים לעבוד ביחד ולשתף פעולה. הרי היתרונות של הצוות וגם החסרונות של הצוות זה אותו דבר, זה האנשים. אז תמיד הצוות זה הרי לפחות שני אנשים או יותר. אז היתרונות הם שתמיד שני אנשים יכולים יותר מאשר אדם אחד לבד להשיג יותר, יש להם יותר רעיונות, הם יותר יצירתיים, יש להם יותר משאבים. אבל החסרונות הם שלפעמים יש כל מיני ויכוחים וחיכוכים, לפעמים יש אנשים שהם חוסמים אנשים אחרים בצוות, אפילו הם לא מודעים לזה, לא תמיד הם יודעים איך הם מפריעים לאנשים אחרים בצוות, ואז זה משפיע לזה שהצוות לא מצליח להתקדם, יוצר תקיעות, ולפעמים צוותים מתפרקים, ויש רעיונות ממש נהדרים שלא הצליחו להגיע לידי מימוש, בגלל שאנשים לא הצליחו לעבוד ביחד. עכשיו, את מתארת, את יודעת, זה נשמע מתאים גם לעולם העבודה, אבל באותה מידה זה מתאים לעולם המשפחה, כי התא המשפחתי הוא מאוד נפיץ בהקשר. נכון, ואנחנו במהלך השנים עבדנו וטיפלנו, עשינו טיפולים לנטרול מחסומים רגשיים לצוות, ותמיד רצוי שכל חברי הצוות, רוב חברי הצוות, יעשו את הטיפול לנטרול מחסומים רגשיים, והמטרה היא זה שאם כל אחד ממוקד במטרות של הצוות יכול להביא את המיטב מעצמו, אז למעשה הצוות מממש את הפוטנציאל והיכולת של הצוות להגיע לתוצאות כמובן משתפרת. כן. ממה שאת רואה בטיפולים שאת מעבירה, אנשים בכלל ערים לתפקיד שיש להם בתוך צוות, לאיך הם משפיעים על אנשים אחרים? לפעמים כן ולפעמים לא, אבל הטיפול הוא תמיד אחד על אחד, אז את שומעת את הקשיים. יש לפעמים מצבים שיש קושי ללמוד מטעויות ולהפיק לקחים, ואז אם חברי הצוות נכנסים למצב שהם מתחילים להאשים אחד את השני, אז יש מצבים שלמעשה אנשים מתחילים להתכנס. יכול להיות בן אדם שהוא מאוד מאוד דומיננטי והוא זה שהוא מוביל, אבל זה לאו דווקא שהרעיונות שלו הם הרעיונות הטובים ביותר. יכול להיות מישהו שקט יותר, אדם עם איזושהי חרדת קהל. אם לא ישאלו אותו, אם לא ייצרו לו את התנאים הנוחים יותר לדבר ולהביע את עצמו, אז הוא לא יביא, יכול להיות שיש לו את הרעיון הטוב ביותר. אם נותנים קרדיט רק לזה שמוביל את הרעיון ולא נותנים קרדיט לאחרים, זה מוריד את המוטיבציה לשתף פעולה ולהמשיך עם עבודת הצוות. כלומר, אז צריך לדעת, לעבוד בצוות זאת אומנות, צריך לדעת את זה, ללמוד את זה. תודה רבה לך, דוקטור אורה גולן. תודה רבה.